בעל התניא, שפעם נכנס אליו יהודי אחד ומתחיל עם טיינס על הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא עושה איתו זה, למה הקדוש ברוך הוא עושה איתו זה, למה הקדוש ברוך הוא עושה איתו ככה, רק טיינס על הקדוש ברוך הוא. והוא יושב, היה איש קדוש מאוד, ותקופות מלכים, אז הוא מניח אותו לשאול את כל הקושיות, נגמר, למה, הכל למה, למה הקדוש ברוך הוא עושה ככה, למה, למה עבר עליו זה, למה, למה. כמה, הוא אומר לו, תראה, למה צריכים אותך פה בזה אוהל? למה צריכים אותך לגמרי בזה אוהל? זה כל כך נבהל, הוא השיב לו ככה במינוס פשיט, זה כל כך נבהל. לא, אבל רבי, אני יכול לעשות משהו בזה אוהל, אני יכול לעשות אותו, או התחיל ככה, כן, הוא התחיל לשים משהו, הוא יכול לעשות בזה אוהל, וככה וככה. זה היה התירוצים שלו, של כל הקושיות, שכן, למה, למה, למה? אין דבר כזה למה. למה, כל למה זה קליפר. אז אם אתה פה ועובר עליך דברים כאלו, מסתם הקדוש ברוך הוא רוצה ממך נחס רוח, זה אי ובאללה אני מתפוצץ, אני מתפוצץ, זה עובר עליי דברים כאלו, משברים כאלו, אבל זה רק כשאדם מנתק את עצמו הקדוש ברוך הוא. אז מאוד מעל. מאוד מאוד מעריך. אם אדם מנתק את המחשבה של, של עצמו לקדוש ברוך הוא, מאוד מעריך. אבל מי שמדבק את עצמו לקדוש ברוך הוא לא שייך אצלו מוקר, לא שייך על הזמן, מדבק את הקדוש ברוך הוא. וזה הדבר הכי קשה. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה את המחשבה שלנו לדבק רק לקדוש ברוך הוא. אז ממילא נמתיק את כל הדינים מעלינו, מעל כל עם ישראל.